מבוסס על ניהול מידע. מה שאנחנו רואים בבסיסי הנתונים, זו תופעה מאוד מעניינת, שהתוכן, שבעצם זה images, video ואודיו, מתחבר היטב למידע המובנה. המידע המובנה כמסורת התחלק לשני חלקים, למידע תפעולי ומידע לניהול העסק. כיום אנחנו רואים שיש שילוב, השתלבות של מידע עם תוכן, ויש העצמה של היכולות הארגוניות מול הלקוחות, מול הספקים, ואנחנו רואים תופעה מאוד מאוד מעניינת שיש אינטגרציה בין המידע המובנה המסורתי לבין התכנים שמאוד מאוד מעניינים. אני חושב שהם מודעים היטב, כי יש דרישה מצד העסק לשלב את המידע. הרבה ארגונים מתעניינים במה שקורה מחוץ לארגון, מבחינת היכולות שהם יכולים לשלב עם אינפורמציה בתוך הארגון. אנחנו גם עוקבים אחרי הדברים ורואים שרוב ההחלטות העסקיות היום נעשות גם על מידע שהוא לא מידע מובנה, מידע ניהולי שנמצא מחוץ לארגון, ולכן אני חושב שהשילוב והיכולת של מנמרים להגיע לתובנות האלה היא מאוד מאוד מעניינת, ואנחנו גם רואים כלים ותוצרים בשוק שמאפשרים את הדבר הזה. כמו שאנחנו רואים את זה, הבעיה המרכזית בעולם בסיסי הנתונים היום היא עומסים שמשפיעים על ביצועים, quality of service, משתמשים לוחצים enter על מערכת, לא יודעים מתי המערכת תגיע, מתגיב, ניתוח אמיתי ובזמן אמת, ולמעשה לפתור בעיה בדקה. היום רוצים לפתור בעיות בשבועיים, בשעתיים, ביומיים. עם מור אנחנו יכולים למצוא את הבעיה בדקה, לפתור אותה באותה דקה. וזמן שווה כסף, ובעיקר ה-DBA יכול להגיע הביתה בשלום בסוף שבוע, בלי שיהיה לו הפרעות מהמפתחים. היום האתגרים הרבים שמנהלי בסיסי נתונים נמצאים, זה בעצם ניהול של מסדי נתונים רבים, משרתי SQL רבים, אם זה מגרסאות שונות, אם זה SQL, אם זה Oracle, אם זה Sybase וכו'. הניהול של מסדי נתונים רבים מצריך אנשי DBA שיושבים בתוך הארגון שמנהלים, מגדירים את כל חוקי הגיבוי, תחזוקה, ניתור, מנגנון DR, ולכן הקושי הרב הוא בערנות, בהתמדה, בניהול של שרתי SQL, תמיד באונליין, מה שגורם לפעמים לאיזשהם כשלים בניהול בסיסי הנתונים בגלל הניהול הרב של שרתי SQL. למען האמת, אנחנו יותר פונים לתחום של הסקיוריטי, של הבטחת מידע בתוך נושא של דאטאבייס. בניגוד לחברות אחרות אולי שמציגות פה, שמציגות יותר מוצרים בתחום של ניהול הדאטאבייס, אנחנו יותר פונים לתחום של סקיוריטי, של הבטחת נתונים, של בסיסי נתונים. ופה הייחוד שלנו. בעצם אנחנו מסוגלים לתת למנהלי המערכת אפשרות לעשות אודיטינג, מוניטורינג, לעקוב אחרי שינויים בבסיסי נתונים, בעיקר בקבצים רגישים, בקבצים שהמערכת וההנהלה מעוניינת לעקוב אחרי ולראות מי שינה, מי עשה שם, מי ניגש לשם, מי ראה, מה הוא ראה, מתי הוא ראה, מה היה תוכן, עד לרמה של שדה בודד, שבו אנחנו יכולים לראות בעצם מה היה תוכן השדה לפני השינוי, מה היה תוכן השדה אחרי השינוי, מי נגע בו, מי עשה את זה, ובהתאם לזה גם להיות צמוד יותר למה שקורה במערכת. מה שאנחנו רואים היום בעולם בסיסי הנתונים, שיש הרבה מאוד סוגים של בסיסי נתונים, ונשאלת השאלה למה יש כל כך הרבה סוגים, העולם מתקדם למקומות אחרים. יש לנו היום צורך בבסיסי נתונים ניידים, יש לנו צורך בבסיסי נתונים ענקיים לשמירה של טרות ופטות של מידע, ולכן יש צורך בבסיסי נתונים חדשים. בסיסי הנתונים הקיימים ילכו לאט לאט בהדרגה וישארו בנישה שלהם, של ה-OLTP, של הדאטאבייסים, במקום מאוד מסוים, אבל אנחנו נראה בעתיד הקרוב דאטאבייס לפתרון, ושם הסייבס נמצאת. לסייבס יש מספר דאטאבייסים, כל אחד הוא לפתרון אחר, אם זה דאטאבייס קטן וקומפקטי ל-OEMים, אם זה דאטאבייס שהוא OLTP דינמי ומתקדם מאוד, ואם זה דאטה ווירהאוס בשם IQ שהוא דאטה ווירהאוס אנליטי, שהעתיד של שלושת הדאטאבייסים נראה ורוד מאוד. המגמות העיקריות שאנחנו רואים היא באמת ללכת ולקנוס את כל בסיסי הנתונים לבסיסי נתונים גדולים. זה אומר לקחת את הרבה מאוד בסיסי נתונים קטנים שמפוזרים ברחבי הארגון, לקחת אותם, לקנוס אותם לתוך בסיס נתונים אחד גדול, ולתת מקום מרכזי וריכוזי שבו אפשר לגשת לכל המידע בארגון. מגמה נוספת שאנחנו רואים בעולם בסיסי נתונים היא ההבנה שצריך להתחיל להגן על הנתונים, צריך להתחיל להגן על בסיסי הנתונים. בסיסי הנתונים הם מאגר הנתונים, ויושבים שם נתונים חשובים, פרטיים, וגניבת המידע היום היא כבר לא מחלה, היא מגפה. על מנת לטפל במידע ובהגנה על המידע, אנחנו רואים שהרבה מאוד חברות מתחילות
להגן על בסיסי הנתונים שלהם, לא רק להגן על הגעה אל בסיסי הנתונים, אלא גם לבצע אודיט מלא, לבצע ניטור על כל מה שקורה בבסיסי הנתונים, להגן על המידע עצמו, להצפין אותו, למנוע זליגה שלו לסביבות שהן לא סביבות ייצור. ואנחנו בבריליקס מתמחים בין השאר גם בהבטחת בסיסי נתונים. יש לנו ידע מקיף ורחב ידע בתחום. אנחנו מלווים את הארגונים הגדולים בארץ בהבטחה של בסיסי נתונים, תחום שמצריך ידע, הרבה נו-האו, היכולת לגשר, היכולת לגשר בין מנהל הבטחת המידע ל-DBA'ים, ואנחנו יודעים להביא את הכל לשולחן אחד ולגרום לתת לארגון את היכולת להגן על הנתונים שלו.